המסע שלנו בעקבות עם לוני הכדורגל העבודים, היום שניים במחיר אחד. מכבי יפו, קודם כל. נמצאים איתנו קובי פרחי וחן, אופן גלנדנה. וקובי למעשה הוא מהמייסדים החודשים, אני יכול להגדיר, של מכבי קבילו יפו, נכון? נכון, אני גם אוהד קבוצה ותיק. נולדתי לקבוצה, אני דור שלישי אוהד הקבוצה. אני סבא, שהיה תופר את המדים של מכבי יפו, בכלל הטקסטיל שלו. תופעה בולגרית, שהיו בולגרים? אני בולגרי קומפלט. אוקיי. 100%. יפה. ובעצם איך כאילו האופנלנד קשר אל השורשים הבולגרים? גדלתי ביפו, יפו עיר עם המון אופי, ואני בולגרי. ואתה יודע, יש ארטקור מסוים ביפו, בישראל, במזרח התיכון, זה עובד. ואז על איזה שיר מדובר? אז קודם כל אנחנו עושים מחווה להרצל קביליה, זכרונו לברכה. בדיוק השנה מציינים 30 שנה לפטירתו. ואיך שדיברתי עם קובי על הנושא של מכבי יפו, אמר לי הוא רוצה להקדיש לקביליה שיר. אנחנו מדברים על השיר לירושלים הלכתי, או איך שקוראים לו בעמך יפו, שהוא נכתב ב-1983 כדאגויים של קביליה למכבי יפו אחרי שהוא עזב את הקבוצה להפועל ירושלים. זאת אומרת, זה לא עוד שבת של כדורגל. לא, עוד שבת של כדורגל זה אותו מבצע, אבל יפו זה כאילו השיר שיר פרידה שלו, הוא נוסף להפועל ירושלים. אז הוא כתב את זה לירושלים הלכתי, זה בעצם הוא מספר. זה מה שליבי במזרח, סוג כזה, כן, אנוכי בסוף ירושלים. אנוכי ליד קטמון, משהו כזה. אז כן, אני גם בתור ילד, שהוא בדיוק אומר הייתי ילד, אני בתור ילד הייתי הולך לשדרות ירושלים, והיה לו שם חנות ספורט, והייתי רואה אותו, את משה סיני, את ג'ימי טורק, את שבתא אלרדי, תמיד הייתי הולך בחרדת קודש כזה, אתה יודע, אתה ילד. ברור, זה הגיבורים. זה כדורגל, אתה הולך מהכדור שלך. איך פעם כדורגלנים עשו הכל, הוא גם אישה, גם הייתה לו חנות, גם כמו מצליחים. זה היה נדיר. אני חושב שזה נדיר, רק חוליו אגלסיאס וקביליו היו זמרים. חוליו אגלסיאס היה שוער, של אתלטיקו מדריד לדעתי, או משהו כזה. אבל הוא וקביליו שניהם. ואתה עדיין מחובר לקבוצה ככה, או איך המשחקים? כן, בעונה האחרונה פחות הייתי במשחקים, תורם כל שנה, וכן, זו קבוצת אוהדים, בלעדינו הקבוצה לא... אתה רואה סיכוי שזה באמת יתרומם? זאת אומרת, יותר למעלה? לצערי נתקענו בליגה א' הארורה כבר כמה שנים טובות, אבל כמה פעמים עד, כולל השנה, כמעט הצלחנו לעלות, וכן, אנחנו בסוף נצליח, כי... כמה שנים לעונה המניה בקביליו? יש, קודם כל לקנות את המניה זה היה 1,000 שקלים, ויש מה שנקרא ספונסר קטן. שאתה משלם 100 שקלים בחודש, אתה מקבל מנוי לכל המשחקים, ואתה 1,200 שקל בשנה, ואתה בעצם עוזר להחזיק את הקבוצה. ואתה מעלים של קבוצת כדורגל. כן, בגאווה, בטח. יפה. אז בואו נשמע את השיר. יאללה. השיר שנקרא יפו. ירושלים הלכתי. ירושלים הלכתי. מכונה יפו. כן. השיר הזה אחר
שיר מוגר, דוגה, בלדה ככה. הוא כתב אותו תוך כדי ששחק ב... הוא כתב אותו בכותל בעצם, שהוא כבר עבר לירושלים, והוא, אתה יודע, גדל ביפו, הוא גם כן היה בולגרי, ובעטו בו, מה שנקרא. כן. זהו, זה שיר... אני הייתי שומע אותו בתור ילד, היה לי כזה לפלוחית של דמעות בעיניים. קובי, תודה רבה. תודה לכם. ותכף יעלה המאסטרו שכתב את ההמנון האמיתי, באמת, של מכבי יפו. איתן נדב, אחד והיחיד. זהו. אז אנחנו בינתיים נשמע קצת על איתן נדב, ונתפרד ממך. תודה רבה. תודה. תודה. תודה רבה. תודה רבה. אז מי הבא בתור? מי הבא בתור? זה איתן נדב. קודם כל, תסתכל, הוא הביא לי אלבום, את העטיפה של התקליטון המקורי, של עדי יפו. כן. שזה למעשה ההמנון הראשון הרשמי של מכבי יפו משנת 71 לאחר עלייתה לליגה הלאומית. וכן, אותה תקופה די זוהרת של הקבוצה, היה שם משה עונה, מוצי לאון וכו'. ואיתן תכף לספר לנו איך נולד השיר, שלמעשה עדי יפו זה עד היום, כן. בכל תחום של החיים זה מתאים, אתה יודע, פוליטיקה עדי ביבי, עדי שרה נגיד, או... הייתה זה באמת קריאה בולגרית, אוקראינית, כזה יאללה, כן, טורקים גם זה הייתה. אז יוצר זמר, יוצר זמר, מלחין, היה צלם הרבה זמן. יפו היא קבוצה מוזיקלית במיוחד, יחסית? אין להם הרבה מה. של יפת הביליו וכו'? לא דווקא, נראה לי ההמנונים הבודדים של הקבוצה זה וההמנון של קובי שר מקודם, שעליהם הלכתי. אין להם הרבה הימנונים, אבל זה למעשה... אז אצל האוהדים עכשיו ההימנון? ההימנון תמיד, עד היום. כן? כל סרט תעודה שעושים על הקבוצה, הם שרים את עדי יפו, לא יעזור. ומאיזה שנה זה טובה? 71. שלום איתן אדר, מה שלומך? שלום טוב. ברוך הבא. ברוכים הנמצאים. ספר לנו קצת על השיר הזה, עדי יפו. אני אגיד לך. זה הקלטה או חי? חי, חי, אנחנו משום חי עכשיו בטלוויזיה. עכשיו בטלוויזיה. אני צילמתי טלוויזיה של רשות השידור. צילמתי למעשה את התוכנית הראשונה, נקראת אני אורח. יש לי אורח, וזה טומי לפיד, ראיין אחד על אחד. שידור מוקלט כמובן. ואני הייתי אחד הצילמים, בשנת 68. של הטלוויזיה הישראלית, ערוץ הראשון. אני הכרתי את אברהם קרציאני, זה המנכ״ל מכבי יפו. הוא נהרג עם יחד עם אשתו תאונת דרכים, זכרו לברכה. הוא ביקש ממני לעשות סרט על העלייה לליגה הלאומית. הוא לא ידע, אבל הייתה שביתה, זאת אומרת, צלמים לא יכלו לצלם את המשחק, אני היה לי זכות ראשונית. וכשסיימתי את זה, הוא אמר לי, הוא ידע שאני קצת מתעסק עם תזמונים. אני מתחבר פזמונים לפעמים, שר לפעמים, כבר מופעתי באולפן עגול, שבררתי עם בר, אם אתה זוכר את אולפן כזה. אז הוא אמר לי, תנסה לחבר שיר. בדרך אני הגעתי לפתח תקווה, מיפו עד פתח תקווה, היה לי רק היידה יפו, היידה יפו, זה הכל. כל הדרך שרתי את זה, בטח חשבו שאני מטורף, כי אז לא היו טלפונים. כן. אתה נוהג עכשיו. אז שרת את זה כדי ל... אני לא יודע תבין, אני לא יודע לרשום. כדי להגיע לטייק. הגעתי לפתח תקווה, נעלם לי. המנגינה נעלמה לי. וואו. כן. אבל חזר לי, ואז פניתי לדן רביב. דן רביב, אתה יודע, היה כתב פוליטי בערוץ הראשון, והוא יחד חיברנו, זה מילים שלו, ללחן שלי. ונזכרת בלחן בסופו של דבר. כן, כן. חזר אליך. כן, ועיבוד של אריה לבנון. וזה נהיה להיט גדול אצלו. לא האמנתי עד היום. תראה, היידי ביבי, היידי שרה, היידי הפועל, היידי... על התקליט כתוב לא יודע למי, המון המון, גם קבוצות כדורסל, כדור יד, אתה יודע, זה... עכשיו, את ההיידה הבאת מהיציע, לא, ההיידה זה ידוע שהבולגרים... כן, אומרים, זה כמו יאללה כזה, יאללה. יאללה, לך פה, היידה. אבל, זאת אומרת, זה לא משהו שהיה נשמע ביציע לפני השיר. לא, לא, ביציע, אולי שמעתי, אני לא יודע, אני לא... זה לגמרי ממך. אני לא הייתי מעריץ של מכבי יפו, לא, אני סתם צלם טלוויזיה. אוקיי. שאני מכסה את התפקיד שלי, זה הכל. וזה תפס כמו, אתה יודע, כמו אש בשדה קוצים, זה לא יאומן. אז בוא נשמע עכשיו את השיר. בבקשה. הנה, אני אתן לך טיפה את המיקרופון. אני אנסה עם הגיטריסט חן, אנחנו לא עשינו חזרות. אצלנו בתוכנית הכל פתוח. אני מקווה שהכל יהיה בסדר. בבקשה, רק אל המיקרופון כמובן. אני גם אעזר בנייר, כי אני לא זוכר את המיקרופון. בוודאי. תודה.
תעשה משהו. שהבאת כאן את שני השירים האלה בחן קורב. דודי, תודה רבה גם לך עם ההוצאות האלה שאתה מביא לנו מדי שבוע. כל הכבוד. תודה. עכשיו אנחנו נעשה הפסקה.